ופיצה של שיר לשיר. שיבה הכינה את הכל לבד. אה, באמת? נותים. אבא. גם את המרק? לא, לא, הכינה את הפיצה, את הפיצה. אתה מנסה פיצה. אני אשתתי עם הרק, אחת עם הרק. רגע, אני רואה בואו נשאר. אה, לא, אני רואה. תמרי, תאכל משהו פשוט. אני רואה. לחיים נעשה? אתה רואה? כולם קיבלו לשתות, כל מי שרצה? אתה רוצה לדבר? יש הרבה סיבות, האמת. קודם כל... ולמה לא רוצה שתיקח את הפיצה? כי הוא לא קומי אותך. לברוכים הבאים, אני חושב. ברוכה הבאה, אורי. אני חושב שזה היה שבוע שבוע, אבל לא? לכבוד סיום. לא, יום ראשון. לכבוד סיום השיפוצים במחסן של רוג'ום. מזל טוב, שאבא שלך סרב. אתם יודעים מה? בואו נעשה, כל אחד יגיד לכבוד מה. לא, דורי, דורי דווקא, היה נראה לי נעולה דו. לכבוד זה שרותי הולך לסיים את הדוקטורט בקרוב מאוד. מזל טוב. קיבלתי אישור להגיש. אה, יפה. הוא אמר שלהתקבל. מה שחיכיתי לו 14 חודשים. וואו. אז... זהו, אז... אה, לכבוד העבודה. לכבוד העבודה של אורי. לכבוד החלט של דורי, שהולך להרצות ל-500 אנשים, לא? בברלין ובארצות הברית, לא? להרצות ל-500 איש? לכבוד זו שהולכת לעשות את הבגרות בראשון לערך שכולם מוזמנים. אבא בא. לכבוד הניצחון של אבא בתחרות. לכבוד הפיצה ששירה הכינה. יש לנו עוד שמחות? תמר משהו. לכבוד השלג שמיים מחר בירושלים. לא יהיה. לא, לא יהיה. לא יהיה. לא יהיה. יום מה? תגידי יום השמי ואת שדרלב. לא יודעת מה זה. תגידי אבל. יום השמי ואת שדרלב? לא יודעת מה זה. פשוט, זה אירוע. יאללה, לחיים. לחיים. רגע, רגע, רגע. כן, לחיים. זה השירה נתנה לי את האייפוד להרבה זמן לשחק איתה מר. לחיים. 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 ושיהיו לנו רק ארוחות משמעותיות שמחות. אימא, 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 לא. בלי לחץ כלל. רגע, רגע, יואב. איזה לחץ, אורי. וואי, טעים מאוד היין. אני חושב שבלחץ. אוקיי. זה נחמד.